משדר, הרדיו שלכם. במגרש. שלום לכם, וברוכים הבאים לחלק השני של התוכנית הראשונה של במגרש. בחלק הקודם ראיינו את דובר הפועל תל אביב רותם גרוסמן, והפעם נחצה את הכביש ונראיין את דובר מכבי תל אביב עופר רונן אבלס. עופר רונן אבלס התחיל את דרכו כדובר ההתאחדות. בשנת 2010 נע לדובר מכבי תל אביב, בתפקיד זה מכהן עד היום. אתה התחלת לעבוד כדובר מכבי תל אביב עוד לפני עידן ג'ורדי קרויף. מה יש שזה הביא איתו ששינה את פני המועדון? ג'ורדי הביא איתו פרופורציות והרבה ניסיון, שחקן עבר בברצלונה ומנצ'סטר יונייטד, מועדונים מאוד מאוד מתוקשרים, התמודדות עם לחץ ועם תקשורת, עם דרישות, בסטנדרטים אירופאים של, שוב המילה הראשונה שהשתמשתי בה היה פרופורציות, כי כשאתה גדל במנצ'סטר יונייטד וברצלונה, אז עם כל הכבוד למכבי תל אביב, הלחץ הוא קצת פחות, וכמות התקשורת היא מועטה יותר, וכך גם ההתמודדות איתה. וברגע שמגיע מנהל ספורטיבי כל כך מנוסה, שכבר ראה הכל, שמע הכל ויודע פחות או יותר מה קורה כאן בענף הזה, כי לא כל מנכ"ל של חברה יודע להתמודד עם ההתנהלות של מועדון כדורגל. אז הפרופורציות האלה בהתנהלות פנימה כלפי עובדי המועדון והחוצה כלפי התקשורת גרם לאישור קו בכל המערכות, ולעובדה שגם אם התקשורת מנסה ליצור כותרות ולחץ מתוקף עבודתה, אז לא צריך להתרגש ממנה יותר מדי, כי היא עושה את העבודה שלה ואותה הוא מכיר מהניסיון שלו. אז זה גורם לשקט ולבלנס בכל המערכת. לפני שהתחלת לעבוד במכבי תל אביב, עבדת בהתאחדות כדובר הנבחרת. מה אתה חושב שהבעיה של הנבחרת בשנים האחרונות? תראה, הבעיה המרכזית של נבחרת ישראל, שהיא לא הצליחה לממש את הפוטנציאל שיש בה, ולהפיל שלב משלב הבתים לשלב הפלייאוף, מאז הפלייאוף של שלמה שש נגד דנמרק. הבעיה הגדולה של נבחרת ישראל שאנחנו פשוט לא טובים מספיק. אם היינו טובים מספיק, השחקנים שלנו היו מככבים בקבוצות הבכירות של הליגות הבכירות, ועם כל הכבוד לשחקנים שנמצאים בחו"ל, ויש הרבה כבוד, הם עדיין לא מככבים בקבוצות הגדולות באמת. ניכר לראות שהקבוצות הגדולות בליגה משקיעות סכומים רבים מדי על שחקנים שלא משחקים מספיק או לא תורמים מספיק, כמו שלומי אזולאי. אתה לא חושב שאולי זה בזבוז כסף מיותר? שלומי אזולאי הגיע למכבי תל אביב אחרי שהוא לא עבר הכנה של טרום העונה עם בית"ר ירושלים, כי הוא סחב פציעה של קרע בשריר בסוף העונה שעברה במדעי הנבחרת. שלומי אזולאי, כמו שחקנים אחרים, מתמודד על דקות משחק מצד אחד ועל מקום בסגל מצד שני, בגלל שהתחרות במכבי תל אביב היא גדולה, ויש לך סגל יחסית רחב עם פציעות או שחקנים שפחות נמצאים בכושר. המאבק הוא כל כך קשה שפעם הדיבור יהיה על שלומי אזולאי, ופעם הדיבור יהיה על דור מיכה, ופעם על עומרי בן ארוש, ופעם על עדן בן בסט. זה מה שקורה שאתה משחק בקבוצה גדולה, כי הרבה יותר קל לקבוע סגל של 18 שחקנים או 19 שחקנים, ואז התחרות לא תהיה כל כך גדולה, כי כל אחד המקום שלו מובטח. בכל מקרה, לחזור לשאלה שלך לגבי הכסף, אחד הקריטריונים שיש לקביעת הסכומים של שחקנים פה בישראל זה החוקים שיש כאן בארץ של ההתאחדות לכדורגל, ובניגוד למדינות אחרות בהם שחקן שמסיים חוזה הופך להיות שחקן חופשי ואתה לא אמור לשלם פיצויים לקבוצה ממנה אתה מביא אותו או ממנה אתה מחתים אותו, בארץ המצב הוא שונה ואתה צריך לשלם פיצויים או דמי השבחה גם לשחקנים בגיל 30, מה שמעלה באופן דרסטי את המחיר, מה עוד שיש כמות מוגבלת של קבוצות שיכולה להרשות לעצמה לרכוש את השחקנים הטובים, וכרגע רובם בליגה מרוכזים במכבי תל אביב. לכן קבוצה שמתעניינת בשחקן, המחיר שלו יהיה איקס, שמכבי תל אביב מתעניינת בו, המחיר יהיה גבוה יותר. אבל זה היצע השוק, ויש לך היום אולי 3 או 4 קבוצות שמוכנות להשקיע כסף ויש להם כסף לרכוש שחקנים, ובעקבות זה המחיר שלהם הוא הרבה יותר גבוה מבחינה פרופורציונלית מהמחיר של אותם שחקנים באירופה. תוסיף לעובדה למשוואה הזאת את העובדה שיש
רק 5 זרים בכל קבוצה. ברגע שקבוצה משלימה את מכסת הזרים שלה ורוצה ישראלים, המחיר שלהם עולה באופן דרסטי. אצטדיון בלומפילד אמור לעבור שיפוץ שמתחיל בסוף השנה ואמור לקחת כ3 שנים. אחר כך אנחנו אומרים לשוב לבלומפילד אחרי שהות באחד האצטדיונים האחרים באזור. ראוי שלעיר כל כך גדולה כמו תל אביב יהיה אצטדיון גדול, חדיש ומכובד. אנחנו מקווים שהשיפוט יהיה באמת לפי הסטנדרטים הגבוהים כדי לתת מקום של כבוד וגאווה גם לעיר וגם למועדון. תודה רבה על הרעיון. עד כאן החלק השני של התוכנית הראשונה של במגרש. תודה רבה לכם שהאזנתם, נתראה בתוכנית הבאה. המשדר, הרדיו שלכם. במגרש.